שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים איתכם, שוב יגאל מיגאל סמטטויז. וואו, אחרי שנה שלא הייתה אף תערוכה בגלל הקורונה, אנחנו סוף סוף חזרנו לניצנים ראשונים, אוקיי, של חזרה לשגרה. והיום אני נמצא במוטי סטאפ, שזה מקבוצת הוט סטאפ. אתם מכירים את הוט סטאפ, עשינו הרבה סרטונים איתם בזמנו, מביאים המון המון דברים, הרבה דברים על שלט רחוק, רחפנים, מכוניות על שלט, גם יהיו לנו סקירות בהמשך לדבר הזה. ואנחנו עכשיו במשכנם החדש, הם עברו דירה כמו שאומרים, עדיין work in progress, עדיין הם מסדרים וגדלים פה, אבל הפוטנציאל עוד ענק, ואני רוצה טיפה לעבור פה על הדברים שיש להם ולספר לכם מה הדברים שמצפים לנו. אז בואו נהפוך את המצלמה, הופה, ונראה מה אנחנו רואים פה. אז דבר ראשון, אוקיי, כשאני נכנס אנחנו רואים את כל הנושאים של הספיי איקס. אוקיי, לא יצא לנו עדיין יותר מדי לזכור את זה, אבל הנה היום אנחנו נתחיל, יהיו כמה מוצרים שכבר היום ניקח ונזכור בימים הקרובים, אני ואיתי ביחד, כל מיני מוצרים כאלה מגניבים וקטנים של מה שקשור לעולם המרגלים, נקרא לזה ככה, עד סודי, מכשיר להקשיב מרחוק, כל מיני דברים מגניבים בסגנון הזה. כמו שאמרתי, מוטי סטאפ מתמחים בדברים על שלט רחוק, אז אתם יכולים רק להתרשם פה מכמות המכוניות והדברים שהם הביאו, הרובוטים, אתם יכולים לראות פה, לזהות לא מעט דברים שאנחנו כבר סקרנו בעבר. תראו איזה יופי. אוקיי, וזה קיר שאני מאוד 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 אוהב. זה הדברים של השלט הרחוק הרציניים יותר. הנה, יש לנו פה את הקרולר, אגב, שאנחנו הולכים לזכור בערוץ שלי. הרוק קרולר, שזו מכונית מאוד גדולה עם גוף ממתכת, שזה נורא מגניב, אנחנו נראה את הסקירה הזאת בערוץ בקרוב. אוקיי, יש לנו את כל הנושא של הרחפנים, פה בומרנג, אני רואה כל מיני דברים ממש ממש מגניבים. הנה, אתם יכולים לראות את הסדרת האקסטרים, גם מפה סקרנו מכונית שיודעת לירות, עשינו את זה, אז יריתי עם עליתה, אם אתם זוכרים, אופנועים, מכוניות, ממש מגניב, מסוקים, וואי, מזמן לא ראינו מסוקים, כל הרחפנים היום. אבל הנה, גם המסוקים עדיין בעניין, שזה נורא נחמד. רק שתדעו, יש גם הרבה דברים לילדים יותר קטנים, אוקיי, אתם יכולים לראות פה את כל הדברים לתינוקות ולחבר'ה, לפעוטות, נקרא לזה ככה, וכל מיני כלי נגינה כאלה ומה לא, שזה נורא נורא מגניב. גם יש להם כלי עבודה של בוש, חברים. איזה יופי, זה ממש בוש המקורי שעושים צעצועים לילדים שהם מאוד דומים למקור, כולל מסור ומברגות ומה לא, שזה נורא נחמד. יצא לי גם להציץ בקומה למטה, חברים, ושמה זה עוד קצת מוקדם, זה עדיין בבנייה, ואנחנו נראה את הדברים האלה בחנויות די בקרוב. כל מיני תואמי נף, רובים נורא נורא מגניבים של בלייז פייר שראיתי, באמת אני מת לשים את הידיים שלי על משהו כזה כדי לראות עד כמה הדברים האלה יודעים לראות. בדרך כלל אלה בייחוד שעובדים על סדרת הרייבל, הם בדרך כלל נותנים ביצועים לא רעים, כי בדרך כלל יש להם פחות מגבלות מאשר לחברות גדולות כמו נרף ודברים כאלה. אז זה יהיה מאוד נחמד לזכור את זה ולראות מה זה שווה. וכבר היום אנחנו נקבל כמה מוצרים לסקירה, ואתם יכולים לצפות לדברים האלה בזמן הקרוב. אני פשוט עשיתי לכם פה סיור קטן, אני כל כך נהנה לבוא למקומות האלה כדי לראות את כל החידושים, וכי אני כאילו ילד בגודל, כן? בשבילי את כל הצעצועים האלה זה החיים שלי. ושוב, אל תשימו לב שלא הכל עדיין מסודר, כי הם ממש לא מזמן עברו, וכפי שאני מכיר אותם ואת הפרויקט הגדול של בייר שלהם, זה הולך להיות פצצה, חברים. וואו, תקלטו את זה, פורמולה 1 בגודל מטורף, חברים. אני כבר רואה שיש פה גם סאונד ומה לא, איזה יחס, 1 חלקי 6, חברים. זה יכול להתאים לדמות האיירון מן שיש לי של הוט טויז ב-1 חלקי 6, שזה נורא מגניב. חברים, הגעתי לגתר, איזה כיף, הם הרימו את התצוגה משלהם. שוב, כמו שאמרתי, אנחנו בימי הקורונה, לא היו תערוכות כל כך הרבה זמן, וסוף סוף אנחנו רואים ניצנים של חזרה לשגרה, ואני רוצה לעבור על כל המוצרים המגניבים שהם הביאו, ואיזה סקירות הולכות להיות לנו בקרוב. בקיצור, הולך להיות כיף, הופכים מצלמה, והופה! אוקיי, הנה אנחנו. קודם כל, בתחום הנרף, אנחנו מרחיבים את הליין של האליט 2.0. אוקיי, אתם כבר ראיתם שעשיתי את האקדש, שזה נורא מגניב, אבל מצפה לנו עוד הפתעה נורא נורא מגניבה. אוקיי, אחד מהגדולים פה, שזה מגניב, הטווח שלהם מוגדל, מלא כדורים, אני מאוד אוהב שנרף התחילו לתת כמות כפולה של כדורים, ואנחנו נמשיך גם בגל של האולטרה, שגם הוא, יש אולטרה 1, יש אולטרה
טו שראיתם אותי כבר סוקר בעבר, בקיצור זה מגניב. מעניין עד כמה החצים החדשים הולכים לתפוס, אוקיי? פה את זה אתם כבר מכירים קצת, האקיו סטרייק, ויש לנו גם את הסדרה של האלפה סטרייק, שזו הסדרה הקצת מוזלת של נרף, אוקיי? אתם יכולים לראות פה גם את המגות הם מביאים, וגם כמובן את פורטנייט, חברים. אם אתם זוכרים, עשינו את הבזוקה, וזה היה נורא נורא מגניב. אתם רואים? גרוגו, כן! סוף סוף, הרי גרוגו הוא של הסברו וזה של גטר, והם התחילו להביא גם גרוגו עם חמודים, ואנחנו מצפים לעוד בובה רובוטית יותר גדולה שתגיע, וגם נרף ספורט, שזה משהו שלא ראינו עדיין, שזה נחמד, שהגיע לארץ, הוורטק, שזה מין כדור פוטבול כזה קטן שאפשר לזרוק, ויש לנו פאוור רנג'רס, ומגזורדים מגניבים חדשים, וזהו, בואו נמשיך, מרוול, חבר'ה! סוף סוף יהיה לכם הזדמנות בארץ למצוא את המרוול לג'נד, שזה אם אני צריך לחשוב על חברה שהאוסף שלי מורכב ממנה, רוב הדמויות אצלי, זאת אומרת הצ'אנק הכי גדול של הדמויות באוסף הוא של מרוול לג'נדס, ואני רואה שיש את היימדל ויש לנו את מיס מרוול והכל, ואתם יכולים לחפש את זה בחנויות כי זה מגניב וזה יהיה גם במחירים טובים, אז זה נורא כיף. אז הנה זה הקיר של מרוול שלהם, אתם יכולים לראות פה, אוקיי, קפטן אמריקה, איירון מן, אם אתם רוצים לדעת זה מ-End Game, אנחנו רואים לפי החליפה של הקוונטום שלהם. פה אפשר לראות הרבה דברים של בנטן וצבי הנינג'ה. צבי הנינג'ה הולכים להחליף פנים עוד פעם, ולדעתי זה טוב, כי אני גם פחות אהבתי את המראה החדש שנתנו להם, אז זה מגניב. ויש לנו פה את בנטן והרבה שעונים חדשים, ויש לי כבר אוסף מאוד יפה ומכובד של שעני, של שעונים של בנטן, ואנחנו גם הפעם נביא כמה שעונים חדשים עם יכולות חדשות, אחד שיודע לשנות קול, יש פה כל מיני דברים, אחד שאתם יכולים לבנות איך שאתם רוצים, חברים, אתם יכולים ממש לקסטם, כמו שאומרים, את השעון שלכם, אתם רוצים אותו אדום, ירוק, ואיזה צינוריות אתם רוצים שזה יצא ממנו, שזה נורא נורא מגניב. ויש לנו את For Real, אוקיי? אם אתם זוכרים, עשינו את המנקי החמוד שלנו, זנדי, שעשינו לו בדיקות, ממש ממש חמוד. אז יש עוד דברים בקו הזה, קודם כל הקנגורו המתוק הזה, שגם יהיה אצלי על שולחן הזכירות, שזה נחמד, ויש גם דובי קאבי ענק, הוא פשוט ענק, אני חושב שזה ה-For Real הכי גדול שאני ראיתי עד עכשיו, שזה נחמד. פה יש לנו גם כל מיני דברים מטרולס, וורלד טור, ההמשך מה שנקרא של הטרולים, שזה נורא נורא חמוד, כל מיני דברים לילדים, ואני רוצה להראות לכם את זה, כי אני ממש התלהבתי, לדעתי זה אחד המוצרים החזקים שנכנסים עכשיו לשוק, שזה מטורף, זה נקרא קימי, וזה בעצם קורקינטים ממונעים החשמליים לילדים. זאת אומרת, הם מאפשרים לכם בעצם לנסוע עד 8 קמ"ש, שזה לא מהר מדי ולא לאט, שאף אחד לא יתבאס, וזה עם סוללה, זה מספיק ל-6 קילומטר של נסיעה, שזה טיול הרגלים מאוד מאוד יפה עם הילדים. יש שם בשני דגמים, דגם כזה ודגם כזה, פה שאנחנו רואים מלמעלה. אז כמו שאמרתי, חשמלי לחלוטין, לא צריך להתאמץ, זה נורא נורא כיף, וזה מתאים עד 55 קילו, חברים, אז רוב הילדים יכולים לנסוע על זה. בקיצור, מטורף, אני חושב שזה מוצר שהשוק מאוד מאוד רצה ולא היה, וסוף סוף יש את זה, שזה מדהים. מיסטורין, חברים, יש בובת ראיה מאוד מאוד חמודה שהתברר שהסרט היה צריך לצאת, עדיין לא יצא, קורונה טיים, וזה הבובות מהסרט הזה, היא נראית חמודה, עוד נסיכה לא סטנדרטית של דיסני, ואת האמת, זה כל מה שאני יודע עליה, אבל נחמד, אם כבר דיסני, יש לנו פה מיני מאוס בכל מיני גרסאות, וכמובן, אנחנו יכולים לראות את שאר הנסיכות של דיסני, כי כל מה שבעצם של הסברו שייך לגטר, ופרוזן 2, איזה יופי, יש לנו את אלזה ואנה עכשיו, במראה החדש שלהן, של פרוזן 2, שזה נורא נורא מגניב. חבר'ה, וכמובן, גם ליידי באג החמודה, אוקיי? שגם, הדמויות האלה נורא נורא איכותיות, זאת אומרת, הן ברמה של ברבי איכותיות, אוקיי? פשוט ברבי שייכים למטל, וזו התשובה של הסברו, דמויות ממש ממש חמודות. ומשהו שראיתי ופשוט נפלתי, חבר'ה, כיסאות גיימינג, אוקיי? אני יודע שהם עוד לא כנראה למכירה, אבל משהו שצריך לצפות לו, של מרוול, אז יש לנו, תראו, אני ישבתי על הכיסא הזה, אני בחור גדול, ויש לנו פה כיסא גיימינג מטורף של קפטן אמריקה. וואו, ותראו איזה עיצוב מטורף יש לנו פה של קפטן מרוול, תראו איזה יופי, כיסא גיימינג ממש כזה כאילו ברמה הכי גבוהה שיש בצבעים, וואו,
פשוט וואו, ישבתי על הכיסאות האלה, הם חזקים מאוד, הפתיע לטובה, וואו, פשוט מגניב, אני חושב שברגע שהכיסאות האלה יגיעו לשוק, הרבה מאוד ילדים יוצאו את זה. אז הנה עוד מבט כזה קטן, על כל התערוכה, איזה כיף שהגעתי לפה, איזה כיף שאנחנו חוזרים טיפונת לשגרה, סוף סוף. מיני תערוכה של גטר, וזה הדברים שאתם יכולים לצפות להם בקרוב. אז חברים, צפרו לי בבקשה בתגובות, איזה מהדברים אתם הכי מצפים שיגיעו לשוק? אוקיי, רוב הדברים שאתם רואים פה כבר בחנויות צעצועים ולקראת פסח והכל, אז צפרו מה הכי אהבתם בסקירה של היום. אם אהבתם את הסקירה שלי חברים, כמובן שימו לייק, תרשמו לערוץ אם אתם עדיין רשומים. כאן אתכם יגאל מיגאל סמטויז, תודה שהייתם איתי, ונפגש בסיקור הבא, בתקווה עוד תערוכות. ביי!